סימן רש יד סעיף א בסעיף א עוסק השולחון אורוך בדברים העיקריים שיש בכל ברכה. כל ברכה צריכה לכלול שם ומלכות. ברכה שאינה כוללת שם ומלכות אינה ברכה. ברוך אתו השם ומלך. גם מילת העולם גם היא מעכבת. ולמה? כי מלך לבד, בלי העולם, אין לזה משמעות. מלך על מי? אין מלך בלא עם. אז לכן, מכיוון שהמלך מעכב, גם העולם מעכב. נו, ואם ככה, יש כאן שאלה גדולה מאוד, שעומד עליה משתברורי. י"ח ברכות, תפילת שמונה עשרה. איפה יש שם מלכות? ברוך אתה ה' חוי ננדועס, דועס, ברוך אתה ה' גוי אל ישראל. ברוך אתה ה' חנונה מרבא לסלויה רוי וחוי לים מישראל איפה יש מלכות? נו, אז אין לנו תפילת י"ח כי כל ברכה שאין בה שם מלכות אינה ברכה? המשתבר מביא שהראש מקשה את הקושייה הזאת והראש אומר שבברכה הראשונה של שמונה עשרה אומרים אוקיי, הגודויל הגודויל זה כמו מלכות זה כמו מלכוס ושאר הברכות כולם, בוסר ברוכו רישוי גרירי. הם נמשכים ונגררים אחרי הברכה הראשונה. אז לכן כמו שיש מלכות בכל הברכות כולם. נקרא בפנים. אומר השולחון נורך כל ברכה שאין בה אזכרה. שם ומלכות אינה ברכה. המשתבר מוסיף כאן בברכת הנהנים בין ברכת המצוות. אם הוא לא הזכיר שם או מלכות, לא נחשב לברכה. ואם דילג שם או מלכות יחזור ויברך. לא עלתה, הברכה לא עלתה, הוא לא יצא ידי חובה. ואפילו לא דילג על התיבת העולם לבד, צריך לחזור ולברך. למה העולם? מה זה קשור? התשובה היא מלך בלא עולם, זה שום דבר. מלך על מי? ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן רשת ווב. בסימן רשת ווב נלמד בעזרת השם בסעיף א', שאדם לא יענה אמן אחרי הברכות שלו עצמו. אדם מצווה לענות אמן אחרי ברכה של חברו, כמו שנלמד בעזרת השם בסעיף הבא. אבל אחרי ברכותיו שלו עצמו, אדם שלו יענה אמן. מי שעונה אמן אחרי ברכותיו שלו עצמו, הרי זה מגונה. הרי זה מגונה. המשתבר המביא שלפעמים לא רק זה מגונה, לפעמים הוא גם עושה עבירה. אדם ברך על מאכל, אחרי הברכה, ברוך אתה ה' שהכו הניר בדבורוי, והוא אומר אמן. האמן הפסק בין הברכה לאכילה. אז לא רק שהוא לא, שהוא לא הרוויח, הוא גם קלקל, הוא עשה הפסק. אדם דרך להוניח לא תפילין וענה אמן, הוא הפסיק בין הברכה להנחת התפילין, אז הוא קלקל. אבל בכל זאת יש כמה אופנים שאדם עונה אמן גם אחרי הברכה שלו עצמו. מהם מה אותם האופנים? כאשר יש כמה ברכות, הסיום של הברכה האחרונה עונים עליה אמן, למשל. בוי נה ברחמוב ירושלום אומיין. זה סיום של שלושת הברכות שמדוי רייסה שבברכת המזון. אז עונים אחריהם אמן. שוימר שו... שו... שוי... שוי אמו ישראל אוהד. זה הסיום של ברכות קריאת שמע. גם שם עונים אמן. כי זה סיום של ברכו קריאת שמע. יש מנהג שעונים אמן גם אחרי הללו חושה באלל. איזה סיום של איזה ברכות זה? הברכה הראשונה של פתיחת הלל, הברכה האחרונה של סיום הלל, עונים אמן. גם אחרי ברכס אשתבח, גם שם נהגו לענות אמן, ולמה? זה לא המנהג שלנו, עוד מעט נראה. למה? כי זה הסיום של ברכס אשתבח, של פסוק הנזמרו. איפה הברכה הראשונה בברוך שעומר? הברכה השנייה בישתבח, עונים אמן. נמצא כן ארבע ברכות עונים אמן. בואי נברך אמו וירושלום אמן, שזה הסיום של שלושת הברכות של ברכת המזון של בידוי רייסה. סיום של שוי אמו ישרוא אלוהד, אמן, כי זה סיום של ברכו הזכירי שמה של תפילה סמאייריב. סיום של אלל, יעללוכו, גם עונים אמן. ופסוקי דזימו, בסוף פסוקי דזימו. המנהג שלנו היום, כך מביא ארמו, לענות אמן רק אחרי בואי נה ברחמו וירושלום אומן של בריקס המוזואים. כדי שיהיה ניכר שאלו שלושת הברכות מדאוי רייסה והברכה הרביעית היא מדרע בונון. אז לכן רק שם בלבד עונים אמן אחרי הברכה שלו בעצמו. אבל שאר ברכות אחרי המברך בעצמו, המברך בעצמו לא עונה אמן. נקרא בפנים. אומר השולחון נורוך, אין עונה אמן אחר ברכותיו. אדם עונה אמן אחרי ברכות של חבריו, אבל לא אחרי הברכות שלו עצמו. הרי זה מגונה מביא המשתבורא, וזה גם הפסק. הוא מפסיק בין הברכה לאכילה, בין הברכה לקיום המצווה. מתי בכל זאת עונים אמן? אלא אחר שתי ברכות או יותר, שהן סוף ברכות. המשתבורא מביא כאן שתי דוגמאות. או אחרי בוי נברך עמו וירושלום אמן. או אחרי שוי מרמו ישראל לועד. לא שבבירקו הסקריאה שמה של תפילת ארביס. ונהגו לענות אמן גם אחרי יהלל לוחו שבסוף הלל, וגם אחרי אשתמח שבסוף פסוקי דזימו. אבל אומר הרמו, ויש אומרים שאינו ניממן רק אחרי ברכת בוני ירושלים, ולמה? המשתבר מסביר ששם יש עניין להראות שעד כאן זה. שלוש ברכות מדוי רייסה, מכאן ואילך זה ברכה רביעית שרק מדי רבונון בלבד. אז לכן אנחנו, וככה גם המנהג שלנו, רק שם עונים אמן אחרי ברכת המברך בעצמו. במקומות שנהגו לענות אמן אחרי יעלולוך וישתבח, יענה גם כן אחרי ברכת שמי מרמו ישראל או את? כי גם שם זה סיום של ברכות שמונה עשרה. של ברכות קריאת שמע שבתפילה עשרה ערבי.